הבן צריך להיפטר ממנה. יש לנו דרך אחת, שזה איבור, אנחנו מכירים את זה מהתורה. יש לנו דרך שנייה, זה חליצה. זה כתוב בתורה. היום אנחנו נלמד עוד שני דברים שגם הם גורמים את הדבר. שגם הם גורמים משהו. האחד קוראים לו מיימר, מיימר אנחנו כבר מכירים. מיימר זה שהוא נותן לי לבתו כסף, וזה דומה לכסף קידושין באישה רגילה. רק פה זה תופס כבר על משהו בטוח, כי כבר יש זיקה, ועכשיו הוא מחזק את זה על ידי מיימר. ועיקר החידוש שיהיה לנו כאן בפרק הזה שלא הכרנו זה נושא של גט. אם הבעל נתן, המייבם, נתן למתייבם את גט, הוא אמר לה, הרי את מגורשת, פה הוא עשה גם משהו מאוד מעניין. הוא בעצם חתך את הזיקה. איך, אבל זה לא על ידי הגט, כי הוא אמר לה, הרי את מגורשת. אז זה עושה משהו. נכון, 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 כי צריך חליצה, זה לא מדאורייתא. הזיקה זה גם לא... שאלה, אחרי מאמר יכול לתת גט? אחרי מאמר יכול לתת גט? אנחנו רק מתחילים לגוע בנקודות, אתה כבר רוצה לבלוע את כל הפרק. אני את הפרק הזה למדתי מההתחלה עד הסוף בארבע שעות, אחר כך התחלתי לחשוב מה כתוב. כל הפרק. אז בואו נתחיל לאט לאט. אז יש לנו פה גם גט. מה זה גט? גט פירושה של דבר. אדם נותן גט לבנתו, יש לזה משמעות. יש לפעמים גט אחר מאמר, מאמר אחר גט, חליצה אחר מאמר וכולי, וזה הפרק שלפעמים. אומרת המשנה, רבא גמליאל אומר אין גט אחר גט. ולא מאמר אחר מאמר, ולא בעילה אחר בעילה, ולא חליצה אחר חליצה. החכמים אומרים, יש גט אחר גט, ויש מאמר אחר מאמר, אבל לא אחר בעילה ולא אחר חליצה, כלום. זה הכותרת. עכשיו נרד לפרטים. עכשיו נרד לפרטים. האם יש חליצה זה לא? ראית בגלל זה דבר? קיצה, קיצה. אני לא יודע אם הייתם בליל הסדר, אבל בליל הסדר שאלו ארבע שאלות, ואמרו תשובות. למה בלשון שאלה ותשובה? כי בלשון שאלה ותשובה זה מחדד יותר. אז גם פה שאלנו כאן ארבע שאלות, והתשובה היא לא בדיוק תשובה אחת, אבל בדרך שאלה ותשובה, הרבה פעמים זה מחדד יותר את המוח. אז גם המשנה שלנו הולכת בדרך שאלה ותשובה. אומרת הגמרא, קיצה, אוסו מיימר בעבימתו, ונוסן לוגט, אם הוא עשה מאמר, כלומר הוא בא לעבימתו, הצולגר הזה, אתה יודע מה זה צולגר, אדם לא מיושב. דבר ראשון הוא עשה במאמר, ואחר כך נתן לגט. אז היא צריכה ממנו חליצה, למה? כי מדאורייתא רק שני דברים פותרים אותה, איבור וחליצה. אז אם הוא עשה גם מאמר אפילו, וגם מאמר וגט, צריכה ממנו חליצה. למה הוא לא יכול איבום? הוא לא יכול איבום כי ברגע שהיה גט, אז זה כמו מדרבונן הוא בעצם גירש אותה, וברגע שהוא עשה גט מדרבונון, היא אסורה לו, כי היא חוזרת להיות אשת אח שלא במקום מצווה, כי הגט ניתק את הזיקה. הוא לא ניתק באמת, הוא ניתק רק מדרבונון, אבל ברגע שהיה גט כבר אין יותר איבום, יש רק חליצה. אז במקרה הזה שהוא עשה מיימר ויודענות לנו גט, צריך ממנו חליצה. עושו מיימר וחליצה, אם הוא עשה גם מיימר וגם חליצה, אז מיימר וחליצה, מה נשאר כעת? צריכה ממנו גט. למה גט? גט למאמרו. כי המיימר זה קידושים מדרבונו, כדי לנתק את הקידושים צריך גט. עשה מאמר ובעל, הוא עשה מיימר ובעל, הרי זו כמצווה עושה, פה הכל בסדר, ולא צריך שום דבר. מדוע? כיוון שהוא קיים את המצווה של עיבור, הוא בא לציון גואל. למה היא לא צריכה במקרה הזה? האם היא תצטרך במקרה הזה גט או לא? כן? מה? הוא רוצה לגרש אותה, ודאי. אז נראה בגמרא. חייבו. אומרת הגמרא, נותן גט ואוסו מיימר צריכו גט וחליצה. נוסן גט. אם הוא נתן לגט ואוסו מיימר, גם גט וגם מיימר, צריכו גט וחליצה. עכשיו היא צריכה גט. למה גט? בגלל שמה? כדי לצאת מהמיימר, וחליצה כדי לצאת מהאיבום. לא שם לו גט, הרב רבישוע, זה לא מסובך העניין פה, העניין הוא בנוי על ארבע, יש לנו ארבע פריטים שאותם אנחנו צריכים להכיר, ואחרי זה המשחק ביניהם. עוד פעם, ארבע פריטים, שתיים אנחנו מכירים מהתורה, זה חליצה ואיפור, שזה פותר בבינתו, שתיים חדשים שאנחנו רואים פה בחזל, זה מאמר, לא נתבלבל, מיימר זה לא מיימר, מיימר זה... אתה לא ראית פרסומת, אני ראיתי מודעה שיש דלת, שהיום אתה מדבר לדלת והיא נפתחת.
הבריח, חדש, אתה מדבר וזה נפתח, זה נקרא מימן. הדיבור של הבן אדם... זה כמו טבעת. אז בן אדם אומר לה, הרי את מקודשת, גם נותן לה טבעת אפילו. הוא אומר לה, הרי את מקודשת, זה בדיוק אותו כדי ששלחנו רגילה. למה? מה? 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 זה חלק מהתהליך? קידושין, זה קידושין דרבון, גם שהאישה... זה קידושין דרבון, גם שהאישה... קידושין דרבון, שם משתר. קוראים לזה מיימר כדי להבדיל בין קידושין רגילים לקידושין האלה, אבל זה אותו תהליך של אירוסין רגילים בתקופת הגמרא. נלך לדבר מיפול שקלים. איך, איך? נדבר מיפול שקלים. הוא יפול, ברוך התואר אדוני. רגענו, מלך הוא יום שהכוי הוא יום בדבורו. אני אדבר. אני אדבר, יש... חולץ ואוסום, יש אנשים שכל מילה שלהם זה שווה שקל. אומרת הגמרא, חולץ ואוסום, מה עם ונוסע נוגע פה בועל? אם הוא חולץ, ואחרי זה עושה מה עם נוסע נוגע פה בועל? אוי בועל ואחר כך עושה מה עם אוי שנוסע נוגע בחולץ, אין אחר חליצה, כלום. פה כבר היה הכל. היה כבר גט, היה כבר מאמר, היה כבר הכל, נשאר חליצה, אין אחר בחליצה שום דבר. אומרת הגמרא, אחת יבומו אחת, זה קורה גם ביבמה אחת שהיא זקוקה ליבם אחד, ואחת שתי יבמות ליבם אחד. שתיהם שייכים לעניין הזה שדיברנו, שאם הוא עשה באחת מיימר, הוא עשה בשנייה חליצה, הוא עשה בזאת, זה גם כן אותו דבר, מדוע? כי המיימר הוא דרבונו, וממילא החליצה היא דאורייתא, אם כי אסור לו לשאת, אסור לו להתחתן, ברגע שהוא עשה מיימר לאחת, הוא נאסר על השנייה בחליצה. באימו לפחות בטח, וגם בחליצה. אבל כשאין ברירה, זה מה שהוא עושה. אומרת הגמרא, כיצד? המשנה כעת עוברת שאותו מקרים יכולים לקרוא בשני בני אדם גם כן. כיצד? עושה מיימר בזו, ומיימר בזו. הוא עשה, האידיוט הזה עשה מיימר בשניהם. היה לו שני חלוצות, שני נשים לאיבור, לאחיו היה שני נשים. יש אומרים שיעקב, יש אומרים שזה מזה הוא מת, שתי נשים על הראש, זה לא פשוט. בקושי עם אחת, נכון, רב גילפין, בקושי עם אחת, נסתכל. אז איש הזה היה שתיים, והוא מת. עכשיו עד שלא בא, כן, אוסו, קייקסן ושתי נשים, אוסו מיימר בזו, ומיימר בזו, הוא לא ידע להחליט, הוא לא ידע להחליט, את מי הוא רוצה לקדש. הוא רצה לתפוס את שניהם. דבר ראשון הוא עשה מיימר בשניהם. צריך עוד שני גיטים. למה? להוריד את המיימר. וחליצה כדי להפקיע את האיבום. מיימר בזו וגט לזו. אומרת הגמרא, הרב אלון, יש לי שאלה עליך. אם המנוף היה מרים את המרפסת של הברזל למעלה, בדיוק בשנייה היית פתאום הולך ל... לא. אנחנו באמצע הרכבה. באמצע הרכבה. עם 18 פועלים. אנחנו יכולים לעזוב באמצע הרכבה. אומרת המשנה, מיימר בזו, אומרת הגמרא, מאמר בזו וגט הזו, צריכו גט וחליצה. מיימר בזו, בוא לך איזו, אם הוא אמר, מאמר בזו וגט הזו, צריכו גט וחליצה. אם הוא אמר, עשה באחד מאמר, ולאחד הוא נתן גט, צריכו גט וחליצה. מי צריך? היבם נתן גט ליבמה השנייה. אז הוא פסל גם את הראשונה. למה? בגלל ש... כיוון שבו נשוב לו יבנה. הגט כאילו אומר, למה, אנחנו כבר אמרנו את זה פעם, למה זוג מתגרש? למה זוג מתגרש? כי הם התחתנו. אז אם היבם נותן גט לאשתו, זה כאילו אומר, זאת הייתה אמורה להיות אשתי. זה שהוא נתן לגט, זו אמירה, ממנה אני מתפטר. הרב קורס מבין את הרעיון. עצם האמירה הזאת, הרי כשהוא אמר לה, הוא נתן גט לאחת מהיבמות, זה כאילו בעצם אמר, את היית אמורה להיות אשתי. אדם לא נותן סתם גט לאישה ברחוב. ומכיוון שכך הוא בעצם אוסר את עצמו מדרבונון על האישה השנייה. אפילו שמדאורייתא לא היה פה כלום, מדרבונון כן. הלאה. הרב, למדנו איזה משנה שאם הוא עשה מאמר זה כאילו קניין, כאילו כנוסה. אז איך הגט פוסל את הכנוסה לפי הדעה הזאת? הבעיה. אם כן זה לא, אם היה כמו שלי, היה אז סיפור, איך אני לא יכול להגיד להגיד להפקיע את המאמר? היה סיפור, סיפור בשיקוני הרב... לא, לא עוד אותו אישה. היה סיפור בשיקוני לפני הלדה 20 שנה, 30 שנה, זוג שחיו בטוב ונעימים, אחר כך הם רבו, הוא נתן לגט והם התגרשו. איך הם התגרשו? אישה מדובר על אותה שנייה, מדובר על
לא, גט זה גט, מה השאלה? לא, אם אתה שואל, אם היה מאמר זה קידושי, בקידושי, אחרי קידושי, מה גט? מאמר לזאת וגט לשנייה רבה. מאמר לזאת, אז ברגע שהוא עשה מאמר לזאת. והוא נתן גט לשנייה. הוא נתן גט לשנייה, אז אמרנו הרגע, כשאתה היית עסוק, שגט זה כאילו אומר, אני בעלך ואני נותן לך גט, כי אני רוצה לנתק את הקשר. אז הוא נתק לשנייה. רגע! אז באותו רגע הוא חיבר את הקשר שלו גם לשנייה, ממילא הוא לא יכול לחזור לראשונה. כי הקשר שלו לראשונייה היא הקשר. אתה לא... כיוון שהראשונה היא נקראת כנוסה. אף אחד לא רב עם... היא כנוסה ראשונה. אף אחד לא רב עם השכנה שלו. הוא רב עם אשתו. למה הוא רב עם אשתו? כי זאת אשתו. אמרתי שהיא שומעת שהיא כנוסה. אז איך הגטי הוציא את הכנוסה? אז זהו, אז אני חושב שזה איזה דעה זו. מה עם הלזו? מה עם הבזו? נו, הלאה, הלאה, בסדר? אפשר. מה עם הבזו? וגט לזו צריך לגט בחליצה. מה עם הבזו? הוא נתן לאחד מאמר. מה עם הבזו? הוא בוא על איזו צריך לו שני גיטים בחליצה. מה עם הבזו? לכל הצס הראשון, לזו הראשון לו, לכל הצס הראשון לו צריך לגט. מה? למי חליצה? לראשונה. גט לזו וגט לזו, הוא נתן לשתיהם גט, אין לי בו רבותיי, גט לזו וגט לזו, אין לי בו, מדוע? כיוון שהגט בעצם כאן מבלבל את העניין, הגט כאילו אומר, אני כאילו מתחתן איתך ומתגרש, זה סוג של איבו מדרבון, הגט בא ואומר, היה בינינו קשר, והקשר הזה היה בינינו, אפילו שכולם יודעים שזה לא היה שום דבר, הם לא התחתנו, אבל אמירת הגט מדרבון זה סוג של קידושי, ולכן אם הוא נתן גט לזו וגט לזו, מה נשאר לו כעת לעשות? עוד חליצה אחת, למה חליצה אחת? כדי לשחרר את הדאורייסה. הראשונה. הראשונה. לא דווקא, מה אומרת? לא. אה? גט לזו וגט לזו, צריך לסימנו חליצה. עלה גט לזו וגט, גט לזו ובוא לזו, צריך לו מי, האישה הזאת, גט וחליצה. למה גט? כי אחרי אם הוא בא גט, וחליצה כדי, וחליצה למה חליצה? כיוון שהיה גט בהתחלה, אז האיבום הוא לא איבום טוב, כי איבום שבא אחרי גט זה איבום צולע. זה לא טוב? ולכן, זה איבום צולע. למה ולכן, שאין גט הגט? ולכן צריך גם חליצה לשנייה. גט לזו מאמר בזו, אם הוא נתן לאחד גט, ובשנייה הוא עשה מאמר, צריך הוא גט וחליצה. לזאת שקיבלה מקודם את המאמר, הוא צריך לצאת לגט. לזאת שעשה איתה מקודם המאמר, ייתן חליצה, ובזה הוא יסתיים עם העניין הזה. גט לזו וחולץ לזו, אם הוא נתן לאחד גט ולשנייה חליצה, אין לאחר חליצה כלום. החליצה היא מצוינת. למה? בגלל שחליצה היא בעצם הדאורייתא. אומרת המשנה, חלץ, אם הוא חלץ, המשנה כעת מדברת על מה היוון בהתחלה עשה חליצה, או שהוא בעל אותה בהתחלה. חלץ, חלץ וחלץ, זאת אומרת, הוא חלץ לאחד וחלץ לשנייה. או שחלץ ועשה מאמר. או שנתן גט ובעל, או שבעל את זו ואחרי זה בעל את זו, או בעל ועשה מאמר, או נתן גט וחלץ, אין אחר חליצה כלום. כלומר, אחרי חליצה אין שום דבר. למה? בגלל שברגע שהוא ניתק את הקשר, אז שום דבר. זה הניתוק הכי טוב, חליצה. כן. הניתוק כמו לשם, זה דרגה שנייה. וואו, אמרת משהו. כן, כל השעה זה דרגה שנייה. כל השעה זה שטויות. אין לזה שום קשר. שזה נגמר סיפור. לא, אדם, מה זה חלץ וחלץ? אחרי החליצה הראשונה אין לו קשר. כלום! אין כלום! חליצה דאורייתא. כמו שתעשה פדיון הבן לילד השני, מה? אבל זה מה שאתה אומר. הוא חלץ, גמרנו! זה מה שהוא אומר. אדם עלה לאוטובוס. לא, למה אתה מביא את זה? הרב זייבל, אדם... פדיון הבן לילד השני. הרב זייבל, אדם... זה לא כתוב בגמרא. אדם עלה לו... לא, זה השאלה. השאלה, כמה היא מחויבת אליה? זה השאלה. כלום! יש פה אמירה... אתה אמרת הרגע שאם אדם ניגש לבינתו, זכה ונקייה, ונותן לגט, הוא מסרבל את העניין, נכון? ברגע שהוא נותן גט אחד, הוא לא יכול לייבם את השנייה. ואז הוא חייב לשנייה. כי עצם נתינת הגט אומרת שכאילו היה בינינו קשר ונפרד. נכון? כי אדם לא עולה לאוטובוס ונותן לה... למי? לראשונה או לשנייה? אישה עולה לאוטובוס, הנהג לא נותן לה גט פתאום. כי גט נותנים לאישה, לא למישהו זרה. אבל ליבמה כן אפשר לתת גט. וברגע שהוא נתן גט זה כאילו אומר, איתה חשבתי להתחתן. ואז עם אלה השנייה לא רלוונטי. זה הכל כשלא היה כלום בהתחלה. אבל אם קודם היה אימו וחליצה, אז זה בדיוק כמו לגשת לכלב ברחוב ולתת לו גט. זה לא רלוונטי, שום דבר. אין איזה שום דבר. חולת אחר חולת זה כלום. חולת אחר חולת זה כלום, אם הם אחרים הם זה כלום, אם הם אחרים.
אבל אחרי גט יש... נכון, נפקע, גמרנו, לא, כן. אז אומר, חולץ, המשנה מלמד... חולץ והחולץ. אם הוא חלץ ועשה חליצה ועוד פעם חליצה. או חלץ ועשה מעבר. או נתן גט ובעל, או שבעל, או בעל ועשה מעבר. שואל אם חולץ, אין אחר חליצה כלום. בין יובום, איך עוד שתי וומס? בין שתי וומס לבום האחד. חולץ לא עושה מעבר. אם הוא חלץ ועשה מעבר, או נתן גט ובעל, או שנתן גט ובעל, או שהוא בעל ועושה מעבר ולא עושה גט וחולץ, אין אחר חליצה כלום. בין בתחילה, בין על המעשים לפני, בין באמצע, ובין בסוף. אם אחרי כל המקרים שמה, אחרי חליצה אין שום דבר. אבל זה דווקא לעניין חליצה. אבל הבעילה בזמן שהיא בתחילה, אין אחריה כלום. אבל באמצע ובסוף, אבל אם זה נעשה באמצע ובסוף, יש אחרי מאמר, יש אחריה כלום. כלומר, יש גט. תהיה אחרי מאמר, זה הדבר, לא? זה הדבר, נכון? נו. אבל בסדר, אשתו, אם אלה צריך גט כן. מה גט? לא צריך כלום. למה צריך? כי היה גט, כי היה, הוא התחתן איתו. לא, פה מדובר שהוא מעשה. רב נחמיה אומר, אין אחר, רב נחמיה אומר, אין, רב נחמיה אומר, אין אחר בעילה כלום, אין אחר, רב נחמיה אומר, אחת בעילה ואחת חליצה, בין מתחילה ובין זה סוף, אין אחריה כלום. אומרת הגמרא. מה, מה? משנה. אומרת הגמרא, עד כאן, עד כאן לא פליגי אלא בגט אחר גט ומיימה אחר מיימה. אבל גט אחר איכות ביבומה, אבל גט אחד ביבמה, ומיימה איכות ביבומה מענה, מה הייתה עם אומר, בוא נגד ביבומה מענה. מהו הרעיון? הגמרא כעת מתחילה עוד פעם את המשנה מההתחלה. מי שלא הבין את המשנה בלי לחץ, אנחנו חוזרים עוד פעם את המשנה מההתחלה עם הגמרא ביחד. הגמרא שואלת, מה הרעיון של גט? מה קשור גט ליבמה? אדם ניגש לאיבנתו ונותן לגט. אומרת הגמרא משום זה מענה ואלמה ואמרס לא מענה אמרה גט לא הוציא וחליטה לא הוציא ומי לגט לא מענה חליטה לא מענה לא מענה ואוציא למי ועל לאחר חליצה. זאת אומרת יגידו שמה אמרו שגט זה משהו, למה הגמרא מסבירה למה גט זה משהו? בגלל שאם בן אדם ייתן גט לאשתו, אם אדם הרב קורץ, אם אדם נותן גט לאישה, אז יגידו כמו שגט פותר, אדם נותן גט לאישה אחרי הגט מותר, אחרי הגט, אחרי הגט יש, אדם יכול להתחתן עם אישה בעלת שקיבלה גט, נכון? אבל ממילא הייתי אומר שאם ככה גם אחרי חליצה, אדם יכול להתחתן עם האישה שהוא עשה לחליצה, וזה לא ככה. למה? כי איש אסח, כל עוד שיש איבום לחליצה, אז איש אסח. ברגע שהוא קיים את הניתוק הזה של האיבום או החליצה, התנתק הקשר. אז גמרנו, אין כלום. אז אם יבואו ויגיד לאנשים, אם אנשים, פלוני נתן גט לאיבנתו, הרב רב יעקב, פלוני נתן גט לאיבנתו, יגידו, אם הוא נתן גט, ואחרי זה הוא התחתן איתה, כי גט זה שום דבר, אם נגיד שגט זה שום דבר, ומחר יבואו להתיר גם אחד שנתן גט לאשתו, זה באמת מותר להתחתן, עוד בעבור. אומרת הגמרא, שמה אמרה, גט לא הוציא, וחליצה לא הוציא, ומי דגט לא ימענה, חליצה למה לא ימעני, ועושים למי בעל את מה לאחר חליצה. יגידו כמו שאחרי גט מותר להתחתן, גם אחרי חליצה מותר להתחתן. לכן אמרו שאחרי גט אין איבום. אין יותר איבום. יש רק מה? חליצה. יש חליצה. הבנו את העניין הזה. עוד פעם, אמרו, הפרץ, אתה שומע? זה תקנה לחכמים שגט פותר. למנוע. גט זה לא עושה כלום. כן יכול להיות. זה עושה משהו. ומה הייתה? לא עושה כלום, אבל זה כן משהו. משהו זה רבון. משהו זה רבון. וחשש עקב זה... עקב, נכון. ומה איתה... ומה איתה עם אומו רבונו, מה אם הרמאני בלבומש? אומרת הגמרא, משום דה מעני בעלמה, די אמרס לא ימעני, אמרי מה אם הרליקנוס ובי הליקנוס. ומי דה מה אם הרלו ימעני, בי אינם לא ימעני, ועושי למי ועל, ומה לאחר בי, ומה איתה עם אומו רבונו, עוד פעם. שואלת הגמרא עוד פעם, מה השאלה עכשיו? ומה הייתה עם אומר אבונון, מה עם הרבה יבומן? למה הם אמרו שמה עם הרמועיל? ואחרי זה אסור לו לייבם את השנייה. הרי מהתורה, היא לא נקנית במיימר, אין כזה דבר מהתורה. למה החכמים אמרו שמי שעשה מיימר, כלומר עשה קידושים ביבמה, הוא לא יכול להתחתן איתה ולא עם השנייה? משום דה מעני בעלמה. די אמרס לא עם מעניה, אם תגיד שבעולם זה לא מיימר, לא מועיל והצהרה לא נפסלת, אמרה, מיימר ליקנוס. מיימר זה לקנות, וביה ליקנוס. ומי זה מיימר לא ימעני, כמו שמיימר לא ימעני, ביה למה לא ימעני.
ועושים למילבה לאחר אחר ביה, ויבואו לבעול אחר ביה, מה איתה עם אומר רבונו בלי הפסולו? יש אחרי הגט. ומה איתה עם אומר רבונו? למה חכמים אמרו שביה הפסולה יש אחרי הכלום? אומרת הגמרא, למה אמרו שמה ביה שנעשתה אחרי גט או אחרי מאמר היא לא מפקיעה את הזיקה? למה צריך לעשות אחרי זה חליצה? אמרנו שהביה לא פוסל. אמרי, אי ביה אחר גט היא גזיר ביה אחר גט משום ביה אחר חליצה. והיא ביה אחר מים הרי, גזיר ביה אחר מים משום ביה אחר ביה. אנחנו חוששים, יגידו שמותר לבוא על יבמה גם אחרי שהיא כבר מה, אחרי שהיא כבר באה על קרתה. ולכן אמרו שאחרי שמה, הביה שאחר גט או ביה שאחר מיימר, זה לא מועיל להפקיע את היבום, אלא מה צריך חליצה, כדי שיוציאו לגמרי את היבום מהתוכנית. ביה אחרי גט צריכים להוציא את היבמה שהיא... למה ביה פסולה אחרי גט, כן? למה היא פסולה? ומה הייתה עם האומר בונו? ביה פסולו, ביה פסולה, יש אחרי הכלום. ביה פסולה הכוונה, ביה שנעשה אחרי גט. אז היא לא מפסיקה את הזיקה, אלא יש אחרי הכלום. אמרי, אם הביה אחר הגט היא, גזיר ביה אחר הגט משום ביה אחר חליצה. אנחנו גוזרים ביה אחר הגט משום ביה אחר חליצה. ואם ביה אחר מה הם אמרו, אז גזיר משום מה הם אמרו, מה הייתה אם הרבול חליצה פסולו ולאחר הכלום? אמרי, מה היא נגזור? נגזור אחר חליצה, נגזור חליצה אחר הגט משום חליצה אחר חליצה, כל הנה תחלת זה תאיזית. טוב, זה כבר נראה בעזרת השם בשיעור הבא. אני מתנצל על האיחור ומקווה בעזרת השם מחר להגיע בזמן.